אוי, זה ימים קשים. ימים קשים. נועה שלנו היא בת יחידה. מתי דיברת איתה בפעם האחרונה? מה הדבר האחרון ששמעת ממנה? אתמול. שלשום בעצם. היא הייתה כאן, התארחה כאן עם החבר שלה. אכלנו את ארוחת החג. הם החליטו לנסוע, הם לא אמרו לנו לאן. לא הייתי יודע אם הייתי מרשה לה לצאת. לא יכולתי למנוע ממנו. ובעצם כשהתחיל האירוע מיד ניסיתם ליצור איתם קשר וכבר אז לא הייתה תשובה, זאת אומרת זה משהו שקרה ממש בהתחלה בשעות הראשונות. ניסיתי, מאז ששמענו את האזעקות, ליצור קשר, ואחרי כשעה אבינתן הודיע בהודעת וואטסאפ, במסרון שהכל בסדר, ואני אצור קשר יותר מאוחר. וקצת התשובה הזו קצת לא הסתדר לי, למה ליצור קשר יותר מאוחר. אז החלטתי שאני הולך לבית החולים, ושם היה סדר פחות או יותר. ניגשתי לאחד המשרדים, והודיעו לי שהיא לא פצועה. ואז תוך כדי טלפונים יצר איתנו קשר השותף שלה, אמיר, והודיע לי שיש סרטון שיהיה לו פנוע וחטופה ומופלת לעזה. היו לי תקוות שהוא טעה, שזה לא נכון, שאולי. ואז בחדר המיון ניגש אליי בחור ואמר לי שיש פה סרטון אם אתה רוצה לראות אותה. כן, ביקשתי לראות, ואז בוודאות ראיתי שזו נורא. היא הייתה כל כך נבחנת, כל כך מבוררת. תמיד גוננתי עליה, ודווקא ברגע הזה לא יכולתי. לפחות לא נפת. יש לי תפילה לקדוש ברוך. תתפללו בבקשה שכולם יחזרו. שדי נגמר. אני יכולה לומר עוד משהו? כן, אני רוצה רק לשאול את